Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Everybody just have a good time. Party rock is in the house tonight. חזק, אוהבים אותך אימא, לתת חיבוק. חיבוק, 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 חיבוק. גם תסתכל גם אתה לפה. מי אוהב את אימא? יופי. היי גלית. היי גלית. אז את חוגגת יום הולדת 40, אחלה גיל, ורצינו לאחל לך מזל טוב, אושר, שמחה, בריאות, שפע, כל מה שאת רק רוצה. תהני מהיריון. המון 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 אושר. המון אושר. הרבה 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 אושר. וכל הכבוד לחיים על היוזמה ועל הארגון של... מה כל הכבוד? זה אני נתתי לו את הרעיון הזה. כן, כן, בטח. תשאלי אותי. טוב, בוא נראה מה תעשה לי ביום הולדת הבא. לא הרבה. אז בקיצור תהני, זה לידה קלה שתגיע ובעזרת השם שנבוא לרקוד ולשמוח. אמן. אמן. ביי. ביי ביי. אני מודה שניסיתי להתחמק מהסרטון הזה, אבל חיימו לא מוותר. אז אני רוצה לאחל לך קודם כל הרבה הרבה מזל טוב, והכי חשוב הבריאות. ולא מזמן עוד ישבנו על כוס יין ומדדנו אורך של אצבעות, בכינו, צחקנו, עשינו טוסטים וחביתות, ועכשיו אנחנו עסוקות במטרנה וחיתולים. ווואלה, גיל 40, הזדקנו, לא צחוק. זאת הזדמנות נהדרת להודות לך שיש לי חברה כמוך, אוהבת, דואגת, מפרגנת, ואני אוהבת אותך. וחיים, אני לא אכעס אם תסיר את הסרטון הזה בעריכה. אז ביי ביי, מזל טוב. היי גלית, אנחנו בטייק מספר 372, אחרי שבעלך פה מביים את ברכות יום ההולדת שלך. רציתי להגיד לך המון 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 מזל טוב. טוב חיים, טייק 3. היי גלילוש, רצינו לאחל לך המון מזל טוב לרגל שינוי הקידומת. אנחנו מאחלים לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה בכל אשר תבחרי ללכת ולעשות. קשה בלחץ הזמן לבחור ברכה קצרה לאישה ענקית ומדהימה שכמותך. אז נקצר ונאמר שיהיו לך חיים מדהימים, נפלאים, נחת מהילדים, מהבעל, המון המון הנחת רווחה מהעבודה, מהתפקיד, הריון קליל, לידה מוצלחת וקלה, והמון המון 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 סיפוק בחיים. כל שנותר הוא לאחל לך שתמשיכי לחייך ושהחיים יחייכו אלייך באהבה ענקית, לימור, ג'קי ואילי. מזל טוב גליתוש. Happy birthday to you! Happy birthday to you! מזל טוב גלית! מזל טוב ממוש! הים, הגלים, יום הולדת שמח! Happy birthday to you! מישהו פה עבר, קוראים לו צור. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגלית. ממוש, מלא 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 מזל טוב. ושיהיה לך כיף. שפע ובריאות ואושר אמיתי. ביי ביי, נשיקות. גליתוש המדהימה, רציתי לאחל לך איחולים קטנים וגדולים, שתהיה לך יום הולדת 40 מדהימה, עם חיוך גדול ושמח. לא אפשר, אני עשיתי פרט. טוב למי? תמרי, תוציא את היד מהפה. טוב לגלית. נכון, אלה למי שם הולדת? לגלית. ומה נגיד לה? מזל טוב. ומה נאחל לה?
איזה ברכה? מה תגידי לה? שתהיה בריאה. אמן. מה עוד? מזל טוב. מזל טוב. ומה את מאחלת לה שיהיה לה? שתהיה גדולה והיא תטפס על סולם. שתטפס על סולם. בסדר גמור. יופי. אז המון מזל טוב לגלית. עד 120. החברה הכי טובה שלי, מזל טוב. סוף סוף הגעת לגיל שאפשר להתחיל, אז שיהיה לך המון המון מזל טוב, ברכות, אושר ואושר, בנית משפחה נהדרת, תהני ממנה. אני אוהבת אותך, אפילו שאת רחוקה ממני, אבל את בלב תמיד איתי. וזהו, לוי, אחותי. נשיקות. היי גלית, המון המון מזל טוב ליום ההולדת. אני מצטערת שאני מגמגמת, זה פשוט ההקלטה 100,000 בערך שאנחנו עושים. ואם אתם רוצים נשלח לכם גם את הפספוסים, שיהיה לכם קצת פספוסים, זה גם טוב. ובאמת, כל טוב, אוהבים אתכם. כאן ארז לוי, פלוס מיטל לוי, סן פרנסיסקו, USA, אובמה. או רומני. אבל תחליטו כבר, זה עוד 3 ימים, באמת. ביי, מזל טוב! ביי! 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일